Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני באמת אינני רוצה להאריך את הוויכוח, אולי... לא, זה חשוב מעוז, אנחנו רוצים לשמוע על כך. היה טוב לו הסנגור היה מגיש לנו רשימת אנשים שהוא רוצה להשמיעם, ואז במקום ויכוח תיאורטי על עקרונות, היינו יודעים במי מדובר ובמה מדובר, והיינו יכולים לשקול מה ידיעותינו על עברם של אנשים אלה, ואם אנחנו יכולים להודיע שהם יוכלו להיכנס למדינה ולצאת ממנה עולב. אבל עד היום אנחנו מדברים על פרינציפים ועל אפשרויות ועל מה טוב ומה רע, ולא קיבלנו אפילו שמו של עד אחד. לעת עתה מדובר בשמות מסוימים מהאוזן. אז בבקשה, יגיד לנו הסנגור את מי הוא רוצה. האם הוא רוצה רק שני אלה, או הוא רוצה גם... לא, המצב הוא כרגע שאדוני רוצה שאנחנו נקבל את התצהירים האלה, ולכן זה עוד אולי מוקדם שהוא ירצה משהו, כן? אבל אנחנו בוחנים כל מיני אפשרויות להתגבר על הקשיים הטמונים במצב. כן, אם הסנגור אומר שהוא עומד על כך שהטל והופנקורטן יעידו דווקא, כן. ופונטדן. סליחה? וגם פונטדן, נדמה לי. וגם פונטדן. אז אני מציע שהוא יודיע זאת בפומבי, ואני אשקול אם אני יכול להביאם ולתת להם הבטחת חסינות. לפונטדן לא תינתן הבטחת חסינות. אני מודיע זאת מראש. אם פונטדן יבוא לכאן, תוצא פקודת מעצר נגדו, והוא יועמד לדין. זאת לפחות בעיה אחת שכבר קיימה. אני מודיע זאת מראש, ולכן לא כדאי כאן להסתיר דברים. כן, כן, כן. יש אין בדרך המקובלת, אבל... שש... לפני זה עוד, מה אדוני אומר על הרעיון הזה של דוקטור סרבציוס לשלוח חוקר מכאן לארצות האלה? לא הייתי רוצה לנקוט עמדה כרגע, יש כל מיני שיקולים, אדוני, גם מדיניים, גם ביטחוניים, ואני אחווה דעה לאחר שאשקול את הדבר וגם אמלך בדעתם של גורמים אחרים. גם שאלה של ריבונות, לא? כן, כמובן, הדבר יוכל להיעשות רק בהסכמת אותן מדינות, זה מובן. בוודאי. כמה זמן דרוש לאדוני כדי להימלך בדעתו, או בדעתם של האחרים, או בדעתו שלו? האם עד מחר אחרי הצהריים זה יהיה טוב? אני חושב. כן, כן. אנחנו לבדוק.
Ich habe das Gericht nicht mit Anträgen behelligt, weil ich ja nicht weiß, ob die Zeugen kommen. Das hängt ja gerade davon ab, ob sie freies Geleit haben. Ich kann mir nicht denken, dass ein Zeuge hier hinkommt, um auszusagen und gleichzeitig festgenommen zu werden. טרם העמסתי על בית המשפט בקשות כי איני יודע אם העדים יבואו. הדבר הלא תלוי בעובדה הזאת, האם תובטח להם גישה חופשית. Wenn das freie Geleit gegeben wird, dann weiß ich auch noch nicht, ob die Zeugen kommen. Das kann ich aber dann erst klar ermitteln, ob ein Zeuge bereit ist. Aber das ist erst die Voraussetzung. Ich werde keine unnützen Anträge stellen. גם אם יובטח המעבר החופשי, גם אז עוד איני יודע אם העדים יבואו ואצטרך לברר זאת. אני חושב... כן, גם... אולם אם אדע זאת, רק אז אגיש בקשות ולא אטריד בבקשות לפני כן. בכל אופן, היה טוב שתבואו בדברים, מפני שגם עניין הגישה החופשית תלוי באישיות העד. היועץ המשפטי לא יוכל לתת תשובה כוללת. אם אדוני יפנה אליו ויאמר לו, את זה הייתי רוצה כאן, האם אתה מוכן לתת לו, להבטיח לו גישה חופשית? והתשובה תהיה חיובית, אז יכולה לבוא הבקשה לבית המשפט, אבל מישהו מוכרח להתחיל לגלגל את הכדור הזה. gab mir einen Kübel mit Wasser, mit heißem, brühendem Wasser, einen Fetzen, und ich soll vor der Kultusgemeinde, vor dem Tor, das Pflaster reiben. Ich legte mich auf den Boden und begann zu reiben. Es war bis zur Hälfte mit ätzender Säure gefüllt, sodass sofort die Hände anschwollen und sich ätzende Wunden bemerkbar machen. הגעתי לכניסה, אשת השוער, גברת צרקוביץ, רצתה להנייני, אולם אחד הזקיפים הבחין בי וקרא לי להיכנס. מסרו לידיי דלי מים רותחים ומטלית, וציוו עליי לשפשף את המדרכות. שכבתי על הבטן והחילותי לשפשף את המדרכה. מתברר שהדלי היה ממולא במחציתו חומצה מעכלת, כך שידיי התנפחו במהרה. Während ich auf dem Boden lag zu reiben, wurde der damals 70-jährige Oberrabbiner Dr. Taglicht, der in dem Haus der Kultusgemeinde wohnte, herausgeführt von einem SS-Verfügungstruppe Wachposten, und er wurde aufgefordert, so wie ich, neben mir das Pflaster zu reiben. בעת ששכבתי לשפשף את המדרכה, הוצא החוצה על ידי זקיף של כוחות הכוננות של אס-אס, הרב הראשי דוקטור טגליכט, שהיה אז בן 70, והוא צווה כמוני לשפשף את המדרכות. Damit den vollen Ausdruck der Entwürdigung und der Unmenschlichkeit fühlt, war er herausgeführt worden, angezogen in seinem Talar und umgehängten Talis. בכדי שירגיש את מלוא הביטוי של ההשפלה וחוסר מידה אנושית, הוא הוצא בעודו בגלימתו כשהוא עטוף בטליתו. Auf dem Boden liegend fragte ihn dieser Wachposten voll Zynismus und Sadismus, wie ihm das gefalle. Und er antwortete: בשוכבו על הארץ שאל אותו זקיף מלא ציניות וסדיזם כיצד מוצא הדבר חן בעיניו, והוא ענה:
wenn es Gott gefällt, ich bin sein Diener. אם מוצא הדבר חן בעיני האל, אני הוא עבדו. מה פלייש? זה לא ידוע אתה לי. הגעת ככה תמיד. לא, אני. בשבילי, אני הייתי מבין. צריך להיכנס בדואר. זוכר אתה פגישה עם איישמן? כן, בשנים כן. אלה? כן, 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 יותר מפעם אחת? כן. מתי הייתה הפגישה הראשונה? בדיוק בערך? אני לא יכול למסור כאן תאריכים, זה כבר שכחתי, אבל נדמה לי זה צריך להיות בשנות 36 עד 37, אבל לא באופן קבוע. היה גם תקופות שאני לא מצאתי את אייכמן, הוא היה באיזה נסיעות, אני מתאר לי אחרי שקראתי אחר כך איפה הוא היה, אבל אז לא ידענו. אמרנה לי, כאשר אתה נפגשת עם איישמן, איפה נפגשת איתו? איפה הוא ישב? אני מצאתי אותו באותו הבניין בפרינץ אלברטשטראסה. פרינץ אלברטשטראסה. עכשיו במניין המרכזי או לא, כאן בגן? שם איפה קוכמן ישב. זאת אומרת שוב מעבר מעבר הגן, כן. באותו חלק של הבניין שבו כן, ישב כן. קוכמן. כן. על מה אתם דיברתם כאשר נפגשת עם איישמן? מה הם היו הנושאים? מה הוא רצה לדעת? היו כל מיני עניינים. פעם אנחנו רצינו דבר מה, פעם הוא רצה דבר מה. זאת אומרת, אנחנו... ובכן נחלק אולי את התשובה. מה הם כן. הדברים שהפגישו אותך עם איישמן לפי רצונך? מה הם היו הדברים שאתה רצית ממנו? אחרי שידעתי שהוא נמצא שם, ואני קיבלתי את הרושם אז שהוא שומע על עניינים ורוצה, מה שחשבתי אז, להבין את המצב אצלנו, אז גם מסרתי לו במשך השיחה כזאת בקשות או תלונות שקרה. אני טיפלתי בדרך כלל גם במסגרת של הרייכספרטרטונג עם ההכשרה כן. של החלוצים, והם היו מפוזרים בכל גרמניה, גם במקומות איפה היה הנוהג קצת אחר כמו בברלין, זאת אומרת שם היה איזה מוראות מקומיות או איזה הפרעות אחרות מטעם המוסדות שם, אז אני אמרתי שזה לא יכול להיות ככה, אם אנחנו צריכים להמשיך בקו כזה, וביקשתי ממנו להתערב ולראות שהעניינים יסודרו. הוא הבטיח? כן, הוא הבטיח, ואני צריך להגיד שמפעם לפעם גם הוא עשה משהו, הוא עשה משהו אחרי אבל אני צריך להגיד שהוא אמר כמעט כל פעם, אני צריך ראשית כל לשאול את הממונים עליי. ואחר כך הוא טלפן לי, או אני יכולתי לפנות אליו בטלפון, לשאול אם יש איזו החלטה. קיבלתי גם תשובות שליליות כמובן, אבל בדרך כלל היה איזו אפשרות לבוא בדברים. אמרנה לי, מדוע בעצם לא פנית לקוכמן שהכרת זה כבר? אני הרגשתי אינני יודע מה התפקיד, אף פעם אנחנו לא שמענו איזה סמכויות היו לבן אדם שהיה נגדנו, אבל אני הרגשתי שהסמכות של קוכמן מוגבלת לענייני ברלין, ואנחנו היינו מעוניינים גם לטפל בכל העניינים שהזכרתי קודם. אז חשבתי שאולי בדרך זו אפשר להשפיע על מוסדות אחרים שאני לא הייתי איתם במגע. אני מבין. מה הם הדברים שהוא רצה ממך, דוקטור איישמן? במה התעניין בפגישות האלה? האם הוא הזמין אותך לפעמים? כן, אבל זה היה גם קשור עם איזה עניין, נניח אנחנו ביקשנו איזה זכות לבן אדם מחוץ לארץ, איזה שליח מארץ ישראל, לבוא לברלין,
אז מסרנו איזה בקשה ביחס לבקשות אלו. הוא הזמין אותי לקבל אינפורמציה מיהו, מהו, וחוץ מזה, אז היה לי הרושם שהוא רצה ללמוד דבר מה, זאת אומרת להתעניין בפרטי פרטים. כן. וכמובן, כל אחד מאיתנו יודע שהעניינים היהודיים לא כל כך קלים, ויש הרבה עניינים שקשה להסביר, גם לנו. אני לא אומר את המילה הנוספת, והוא שאל אותי מה זה. כן. הייתי צריך להסביר לו מה נניח האדוקים שמחוץ המסגרת של הקהילות הרשמיות, האוסטריץ-אורתודוקסי, כן. מה העניין עם המפלגות הציוניות, פועלי ציון, ומה זה ומה אחר. בעניינים הארגוניים האלה התעניין במיוחד. כן. מה היה הרושם הכללי שקיבלת מהתעניינותו? מה שאני מקבל גם היום מאיזה פקיד שבא אליי ואומר, שמע, אני רוצה ללמוד דבר מה, תסביר לי. התנהגותו הייתה איך? אז אני חשבתי שהוא בן אדם שקט שמתנהל באופן רגיל, לא כמובן איזה יחסים אישיים, אלא פשוט קר אבל קורקט. היחסים היו קורקטיים, כן, בפגישות האלה. כן, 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 אז הוא עוד אמר הר, וגם נתן לי לשבת, וככה זה. וכך נמשכו הפגישות האלה עד? זה אני לא יכול להגיד בדייקנות. בערך. בערך, אני אמרתי כבר קודם, אני חושב שבסוף 37 היה איזו הפסקה. ואז כבר לא התראית. שאני זוכר שאחרי שראיתי אחר כך אייכמן ב-39, זכרתי שהרבה זמן לא ראיתי אותו, זאת אומרת בערך יותר משנה. דוקטור מאיה, זוכר אתה את איש אס כמובן, אז פנינו אליו ואמרנו אנחנו המשלחת מברלין, אז הוא טלפן הפנימה, ואני עוד זוכר את המקרה הגרוטסקי שהוא לא ידע באיזה שם לקרוא אותנו, אז הוא קצת מגמגם ואמר כאן die Herren aus Berlin, והאנשים מברלין, הוא רצה להגיד כמובן מילה אחרת. אתם הייתם למעלה? לא, בקומה קרקע, מצד השמאלי, אז היה חדר גדול, ושם ישב אייכמן. ראית אותו מיד? כן, בטח. אתה רוצה בבקשה למסור לבית המשפט על הרושם שקיבלת ממנו בפגישה הזו. היא הייתה האחרונה, לא כן? לא האחרונה. לא האחרונה. היה עוד אחת. כן, אז אני זוכר שתכף מסרתי לחבריי שאני לא ידעתי אם אני מתפגש מאותו האיש. כל כך נורא היה השינוי. במה התבטא השינוי, מר דוקטור מאיה? בכל הגישה. מה שאמרתי קודם חשבתי זה פקיד קטן, מה שקוראים קלרק, בירוקרט, ממלא את תפקידו, כותב דוחות וכולו, ואחר כך שם היה בן אדם במצב רוח של שליט על חיים ומוות, בחוצפה, בגסות. הוא קיבל אותנו, הוא לא נתן להתקרב לשולחנו, אנחנו היינו צריכים לעמוד כל הזמן. דוקטור מאיה, כל אחד מכם, אנשי המשלחת, הכיר אותו לפני כן? או הרבה מכם הכירו אותו? זה אני לא יכול להגיד. אני מסופק עם כולם כבר. אבל חוץ ממך, היו עוד שהכירו אותו? אני חושב. היו סימנים לכך שהייתה הכרה ביניכם בישיבה הזאת בווינה? לא. היה שום יחס שבן אדם כבר אומר, כן, איתך פעם דיברתי, לא. שום דבר? לא.
דובר על מה? לא, הפגישה הראשונה באותו הבוקר היה קצרה מאוד. הוא אמר רק עליכם להסתובב בכל הבניין ולראות מה שסידרתי כאן, ואחר כך, אחרי הצהריים, עליכם לחזור אליי ולמסור לי את דעתכם על הדבר. אתה זוכר את שם הדבר הזה שהייתם צריכים לראות אותו? כן, בטח. זה היה מוסד המרכזי להגירת היהודים. אולי תיתן את השם הגרמני אם אתה זוכר אותו. כן, כן, כן. זה Zentrale für jüdische Auswanderung. oder Zentralstelle für jüdische Auswanderung. בדיוק. כן. כן. אתם הסתכלתם בעניין? בטח. נפגשתם גם עם מנהיגים של יהדות? שם באותו הבניין לא, אחר כך כן. עם מי נפגשתם אחר כך? אני לא זוכר שמות, אבל בלי אחריות תחת שבועה, אני זוכר שיש לי השם של אדון אנגל. אתה זוכר שם אנגל? של אנגל, אבל... מה היה הרושם אחר כך? נורא מאוד. נורא מאוד. אני תכף אמרתי זה כפי בית חרושת אוטומטי. נניח תחנת קמח קשור עם איזה מאפייה, אתה מכניס מצד אחד יהודי שיש לו עוד הון ויש לו נניח בית חרושת או יש לו חנות או יש לו איזה קונטו בבנק והוא עובר את כל הבניין מאשנב לאשנב, ממשרד למשרד, מצד השני הוא יוצא, אין לו שום כסף, אין לו שום זכויות אלא רק דרכון עם הכתוב אתה צריך לצאת מהארץ בתוך שבועיים, אם לא תצא למחנה הריכוז. המצב היה שונה מן המצב בברלין? לגמרי שונה, לגמרי שונה. גם אם הם היו בברלין לא כל כך עדינים, אף בן אדם יכול להגיד את זאת, בכל זאת היה איזו הכרה ששם יש איזה גוף של אנשים שיש לו איזה זכות לדבר על עניינם. כאן היה רק פקודה וביצוע אוטומטי. לפני שעזבתם את וינה שוב נפגשתם עם איישמן? כן, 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 אחרי הצהריים. מה היה? אז הוא שאל אותנו, מה אתם אומרים על זה? אז אני יודע אם היום אפשר להבין את זאת, אז עוד חשבנו כאפשרי להגיד לו לא. וגם נימקנו שדבר כזה לפי דעתנו בלתי אפשרי לבצע בברלין בתנאים של יהדות גרמניה, וגם נימקנו שאנחנו בעד הגירה מסודרת, זאת אומרת שבן אדם יצא עם פספורט, עם דרכון מוסמך וגם עם ויזום של הארץ המקבלת אותה, ואם אפשר גם עם קצת כסף בידו שהוא לא שם מופיע כעוני על חשבון הארץ הזרה, וגם אחרי תקופת של הדרכה ולימוד שפות וכו' וכו', מה שעשינו את כל השנים הקודמות. קיבלתם תשובה? הוא אמר, על זה נדבר בברלין. אז הוא התקיף אותנו, והיה עוד מקרה נורא מאוד שהוא אילף גר באדון שטל, שהכניס במקרה את ידו למעיל שלו, ופתאום הוא צעק, nimm die Hand aus der Tasche, ועוד הוסיף איזה מילה גסה, אני לא זוכר בדיוק, אני רק יודע שאומר, אל תזק. הוצא את היד מהכיס, שק זקן. כן. כן. למחרת אתם עזבתם את וינה? אנחנו עזבנו את וינה בערב. מר שטל עוד היה שם יום, כן. או יום וחצי, ושמענו מפיו שהוא התפגש שם עם קוכמן. כן. שהוא, המשרד של הגסטאפו היה במקום לגמרי אחר, על יד הדונאו קנל. ושם הוא מצא את קוכמן. שם, כן. שם הוא מצא את קוכמן. אמון עלי, אתה נפגשת, אתה אומר... סליחה, מר בר-אור, יש עוד הרבה שאלות? אני מסיים מיד, אדוני. אני חושב שפשוט לא כדאי לחדש את כן, הישיבה. כן, אני מסכים עם אדוני, לכן אני שואל. אני מסיים עכשיו מיד. תודה, אדוני. אתה מזכיר עוד פגישה עם איישמן בברלין, לא כן? כן, כן. מתי זה היה? אני חושב בשבוע
הראשון של חודש מרס. 39. כן, כן. כן? מי היה איתך? אם אינני טועה, אני הייתי היחידי. אתה היית היחידי? וקיבלתי את הכבוד להופיע שם, שהייתי במקרה רשום כאחראי לקרן הקיימת לישראל. איפה הייתה הפגישה? בפרינץ אלברטשטרסה. בפרינץ אלברטשטרסה? כן, כן. במשרד שהכרת כבר? נו כן, אבל בחדר אחר. כן. הוא היה, איישמן היה שם? היה שם והיה עוד מישהו או עוד אנשים אחרים, אני לא זוכר. אני זוכר שהיה קצין יותר מבוגר כמו אייכמן, שגם ישב כיושב ראש, אבל לא פתח את השיחה, אלא אייכמן ישב על ידו והתחיל בזה להכיר אותי. זה אחד היהודים שהיה לו החוצפה להסית את אנשי אוסטריה ולהגיד... למה? להסית? להסית, כן. את אנשי יהודי וינה או אוסטריה, אני זוכר, ובזה אז הוא התחיל. כן. אחר כך הוא אומר, הוחלט, מה שהוחלט, התחנה הזאת, זאת אומרת, המשרד להגירת היהודים, יהיה גם בברלין. יש שאלה של מטבע זר. כן. שאנחנו גם שמענו בווינה, שבניגוד מה שאנחנו עשינו את כל השנים, יהודי אוסטריה היו צריכים למסור לגסטאפו את כל המטבע זר שקיבלו כעזרה מטעם המוסדות היהודיים בחוץ לארץ, כגון ג'וינט או איזה מפעלים אחרים, ואנחנו לא עשינו את זאת, אלא היה תוכנית אחרת. הארגונים האלה שלחו את הכסף ישר לקרנות שלנו בארץ ישראל, כן. ותמורת זה אנחנו נתנו את המרקים הגרמניים שאספנו בתוך הרייך לקופה של הרייכספרטריטונג. ומה הייתה הדרישה עכשיו? הדרישה היה שהוא שמע שלקרן הקיימת יש מטבע זר, והוא דורש שאני חותם בהעברת המטבע הזה לגסטאפו. אתה הסכמת או סירבת? לא, אני רציתי להתלונן ולנמק ולהגיד אנחנו מאפסים רק מרקים, אבל הוא ידע שהיה ברמה יוצא מן הכלל, איזו העברה של דיוויזים של הקרן הקיימת באמת לגרמניה, ואז הצלחתי לצאת מהבוץ הזה שאמרתי ליושב ראש, בזכותכם להחרים מה שאתם רוצים, אבל אני מבקש את הסכמתכם לטלפן לדוסלדורף. כן. אז הוא שאל מדוע לדוסלדורף, אמרתי שם המרכז של התעשייה למתכת, ואני צריך לבטל את העסק עם הצינורות, הרöhrengeschäft, מה שקראנו את זה, שבזמנו הקרן הקיימת וגם חברת ניר הזמינו... אל ניכנס לפרטים האלה, דוקטור. הזמינו צינורות מגרמניה. כן, מה קרה אז? אז הבן אדם שישב בראש אמר, טוב, אז נדחה את הנקודה הזאת ונתן לי לצאת. אחרי הפגישה הזאת אינני חושב שראיתי עוד פעם את אייכמן. מתי יצאת את ברלין? ב-15 במרס 39. קודם לכן, ב-21 בפברואר 39, אתה קיבלת יודנקן-קארטה. כן, זה כן. נכון? בטח. האם זהו הכרטיס שקיבלת? בדיוק, בדיוק. אני רואה שם טביעת אצבעות. כן. זה חייב היית למסור? כן, כולם. כולם. כל יהודי צריך היה לקבל כרטיס כזה. כל יהודי, בטח. אני מבין. גם אבקש רשות להגיש את המסמך הזה. זה יהיה תו 92. וברשות בית המשפט עוד מסמך אחד שאבקש להביא בפני העד. אני רואה כאן מכתב אחד של השטאטספוליצאי לייטשטלה ברלין מן ה-6 בפברואר 39. אולי תראה את המכתב ותאמר לבית המשפט, ראשית, קיבלת אתה את המכתב הזה מן הגסטאפו? כן, כן. מה משמעותו של המכתב?
כן, אז בחרו בי באיזה חודש, אינני זוכר, נניח בסוף 38, שם להנהלה של חברת This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.